בוקר טוב, הגענו לאיסלנד, פעם שלישית שלנו פה. סך הכל המסע לקח לנו משהו כמו 12 שעות עם הטיסה של אלעל וקונקשן שעשינו באמסטרדם עד שהגענו לאיסלנד. זה לא מסע הכי קל. פעם שלישית שלנו פה, פעם ראשונה עם אורי הקטן והחמוד שלנו. כיף לחזור, זאת מדינה שאני מאוד אוהב. הטבע פה, אני מקווה שאני צריך להעביר את זה בסרט, הטבע פה הוא פשוט הוא מדהים. יש לנו מלא דברים לראות, אנחנו נהיה פה שבועיים סך הכל. אנחנו מצפים להרפתקה משפחתית מעניינת. הרבה תלוי במזג אוויר, כמה הוא יאפשר לנו לזרום. אורי כמובן שאנחנו חייבים להתחשב בצרכים שלו, בהפסקות שהוא צריך ובפעילויות שהוא צריך. אז יש לנו תוכנית, אבל אנחנו גם מאוד גמישים, אני מקווה שאנחנו נצליח לממש את רוב התוכנית לפחות. זהו, היום הראשון שלנו פה. מה שמתוכנן להיום זה מקום שנקרא גולדן סרקל, מעגל הזהב. זה המקום הראשון שאליו תיירים הולכים. נחזור לכמה נקודות שהיינו בהם. אני מקווה לתפוס כמה נקודות שעוד לא יצא לנו לראות. וזהו, בואו נראה מה יוביל היום. רגע, אני מחליף יד. זהו, יאללה, נתחיל. טוב, אורי ישן, שאני נשארה איתו באוטו. הגענו לאיזשהו מקום שנקרא קריד. זה מכתש געשי צבעוני, צבעים ממש יפים. זאת הנקודה הראשונה בגולדן סרקל. הרבה מדלגים על הנקודה הזאת כי חושבים שהיא נחמדה ולא מעבר. יכול להיות שזה נכון, אבל עדיין נקודה מאוד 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 יפה עם צבעים באמת מיוחדים, בעיקר שילוב של אדום וירוק. והמים הכחולים, יש פה מלא אנשים, פעמים הקודמות שהייתי פה לא היה כל כך הרבה. קיצור, יופי של מקום, נהיה פה כמה דקות, נצטלם. טוב, הייתי פה כמה דקות, תמונות, וידאו. אני חושב שזה מקום באמת חמוד, צבעים מאוד יפים, אבל כן 10 דקות כאלה ולעבור למקום הבא. יש עוד הרבה דברים מאוד מאוד יפים לראות. זהו, אחלה, למקום הבא. טוב, הגענו לעוד נקודה בגולדן סרקל, שזו נקודה לא כל כך מוכרת, שנקראת פקסיפוס או פקספוס? פוקסיפוס, כן. וזהו, וואו, מגניב ממש. וואו, שני, מה אומרת? שופי, מה אתה חושב? אוריקי, ברמת הפרפר או לא ברמת הפרפר? נראה לי שהוא אוהב את זה. טוב, אז יש פה טיפות של גשם, אנחנו נסגור את המצלמה ונהנה מהמקום. טוב, אנחנו בנקודה השלישית להיום, אולי הכי מפורסמת בגולדן סרקל, הגייזר. יש פה איזשהו גייזר מים כזה שמתפרץ כל 10 דקות רבע שעה. מפוצץ תיירים כאילו בקטע אחר, מלא רכבים. אנחנו גם כנראה לא בשעה הכי טובה ביום, אנחנו ב-12 בצהריים. אבל שטויות, נבוא, נצלם. פעם הראשונה הרבה יותר מרגשת פה, אנחנו פעם שלישית פה, אבל עדיין נחמד לראות את המקום. יש פה ריח חזק של גופרית, ממש מריחים ביצה רקובה בכל מקום שאנחנו מגיעים אליו. עם אורי בינתיים הולך בסדר. היי! אתה מריח את הריח, אוריקי? כן, קשה לו להריח. טוב, אבל הוא נראה בסדר בינתיים. הילד זורם איתנו בסך הכל עם מה שאנחנו רוצים לעשות, אבל אנחנו גם מאוד מקשיבים לו ומשתדלים לא להמיס יותר מדי. יש פה מלא, אנחנו בדרך לגזר, יש פה מלא פתחים מהאדמה. ופשוט רואים עדים יוצאים. זה כאילו, זה קטע. זה מגניב. הנה בוץ מבעבע. 80 עד 100 מעלות. זהו. בואו נראה את הגייזר מים.
סלע חם השוכן באזור גיאותרמי. כאשר המים מתחממים, נוצר לחץ הולך וגובר, שבסופו של דבר יוצר את ההתפרצות. טוב, מגניב. רק מגניב, זה כל מה שיש לך להגיד על הגייזר המאלף. שמעת כמה אנשים עושים וואו, כן. תוך כדי שהוא מתפרץ. נכון. לא, באמת יפה, מגניב. מקום מאוד מיוחד. כמות התיירים שאני רואה די גדולה כרגע, אבל עדיין זה לא משהו שהוא, אתה מרגיש שאין לך מקום לזוז. זה אחד המקומות הכי מפורסמים באיסלנד. תמיד מופיע בכל מיני שרתי, לא יודע מה, פרסומת, יחסי ציבור למדינה. זה אחד המקומות שמפרסמים הכי הרבה. מגניב, אבל יש לאיסלנד דברים הרבה יותר מגניבים להראות. אנחנו נגיע אליהם. איך היה אורי? צ'וצ'ו? צ'וצ'ו? גמור. היה פרפר. גמור. בסדר. אז אנחנו נלך לאכול משהו ולהמשיך את היום. בינתיים הגולדן סרקל אחלה יום. גם מזג האוויר בינתיים איתנו. הנה מלא אנשים מגיעים עכשיו. זהו, יאללה, נמשיך את היום. טוב, כאן אורי ושני מצלמים מהשטח. הולכים לנו לטייל. לא רואים את אורי, אבל לא חשוב. טוב, אנחנו בדרך למפל ענק שנקרא גולפוס. מה זה מפל ענק? מפל שכאילו אמור, אתה כולך אמור להירטב אם אתה מתקרב יותר מדי. אורי על המנסה. איך אורי, בסדר? תודה לאל. וזהו, תכף נגיע, יהיה מגניב, יהיה רטוב. גולפוס, מהמפלים המרשימים ביותר באיסלנד, וגם המתויר ביותר. שבי, הכל בסדר? טוב, אנחנו משהו כמו 100 מטר מהמפל, כבר מרגישים את הטיפות על הפנים, אז אני לא יודע כמה אני אוכל לצלם שם עם המצלמה, אבל וואו, איזה עוצמה, מרגישים את זה פועם בחזה. וואו, איזה מטורף. לא התקרבנו בכלל. טוב, מפוצץ פה מים ומחליק נורא, אבל וואו, וואו, לא בטח ששומעים אותי בכלל, וואו, אני בא לצלם ועוד מלא טיפות מים עלינו. טוב, לא נורא, קודם כל מדהים, נזהר לא להחליק, מדהים, אתה מתקרב למפל עצמו ואתה מרגיש את העוצמה של המים בחזה, זה מפל חזק, גם לפעמים ברגליים על האדמה, משהו באמת חזק. וואו, כאילו רואים מלא דברים ביום אחד, עוד לא סיימנו. אנחנו נמשיך לנקודה הבאה. יכול להיות שאני אתעכב איתה קצת כי אנחנו מרגישים שלאורי צריך לישון קצת. תנו לישון בנסיעה ברכב. זהו, איזה יופי של יום. אנחנו הגענו לנקודה האחרונה שלנו להיום, שנקראת פוס. נכון, פוס. ברואר פוס, פוס סיומת באיסלנדית למפל. אז אם יש שם של מקום, ואז מוסיפים פוס, אז אתה יודע שזה מפל שממוקם באותו מקום. אז מלא פוסים באיסלנד, ואנחנו מגיעים עכשיו לברואר פוס. פעם היה הרבה יותר מסובך להגיע אליו, וצריך ללכת איזה 6-7 קילומטרים. היום בנו איזשהו חניון
מגיע ממש קרוב. 5 דקות הליכה ואנחנו אמורים להיות שם. אז אנחנו עכשיו ב5 דקות הליכה. אורי על שני, רגע, יופי, אורי על שני, אבל הוא כבר סוף היום, הוא עייף כבר, אז שני מחבקת אותו. שהוא אכל לי את כל הדג. אחרי ש? הוא אכל לי את כל הדג. אכל לך את כל הדג, ברוכת, כן. בסדר, אכל את הדג. אז זהו, אז אנחנו נלך את 5 דקות, אמורים להגיע למפל, הוא אמור להיות יפהפה. אנחנו כנראה נסיים את היום אחרי המפל הזה. אז אני מקווה שזה יהיה שווה את המאמץ, או שזה כזה מאמץ, אבל זהו. הנה אנחנו מגיעים אליו, אני שומע שצף מרחוק, שצף קצף. זה ממש אחלה שיש חניה הרבה יותר קרוב, זה ממש מקצר את הזמן ואת כל המאמץ שאתה צריך להשקיע כדי להגיע. מצד שני זה גם מאוד מנגיש אותו ומאוד מביא כמויות תיירים. אנחנו בסוף היום ואני רואה פה אנשים, אפילו מספר די גבוה של אנשים לאתר כזה, לדעתי. אז זה היתרונות וחסרונות של למי אכפת. ואנחנו עכשיו מגיעים למפל, והוא עושה רושם טוב, תראי את הכחול שם, עושה רושם טוב, אוקיי. אז יש פה גשר שאנחנו נשמש כתצפית, והמים כחולים, וואו, איזה כחול, וואו, כחול כחול, סלמתק, יפה, מגניב ממש. ברור ארפוס, הידוע גם כמפל הכחול, וקל להבין מדוע. זרימת מי הקרחונים מהנהר מול הניגודיות השחורה של הסלע הוולקני מייצר את הצבע הכחול המרשים הזה. וואו, איזה כחול יפה. מטורף, בלי עריכה נראה כאילו תמונה ארוכה לגמרי. כן, מה שקורה זה שיש שם אבני בזלת ומים מאוד נקיים, כי מי קרחונים זה דבר נקי, ואז זה פשוט מבליט את הצבע הכחול, זה פשוט איסלנד. פשוט איסלנד. הכל פה יפה. זהו, בכל מקרה, מקום מהמם. בוקר טוב, אני מקווה ששומעים אותי עם הרוח. אנחנו הגענו למפל, לנקודה הראשונה שלנו היום השני. כל מה שאנחנו נראה היום זה נקודות חדשות שלא היינו בהם עדיין. השם של המפל הוא, אני מקווה שאני הוגה את זה נכון, היאל פרפוס. נסענו בכביש מספר 30, שהוא כביש ממש יפה. בואכה ההיילנדס, שזה האזור הפנימי של איסלנד. זה אמור להיות יום ממש מגניב, אני מקווה שהרוח תרחם עלינו בהמשך. אין לי מושג אם שומעים אותי, ואני מקווה שכן. נרד למפל. מה שלום אורי? מה שלום אורי? אורי, מה? לא רואה כלום. צ'ו. אורי אחלה, אורי מהמם. יאללה, נרד? נרד. טוב, הדרך למטה ממש כלילה, יש חניה שמגיעה ממש עד המפל עצמו, אני יודע, דקה הליכה בשביל, ומגיעים ביופי של נקודה, ואין פה הרבה אנשים, שזה תמיד פלוס. איזה יופי. איזה יופי. וואו. איזה כיף. איזה יופי. שלום. שלום. יאללה, 10 דקות רבע שעה במקום. יופי של מקום. ממשיכים לנקודה הבאה.
המפל שהיינו בבוקר נסענו לנקודה אחרת, בטח לא הוגה את זה נכון, לפחות באותיות לועזיות, מקום נקרא ג'יין, לא חשוב, נסענו באיזשהו כביש עפר, והגענו לאיזשהו מחסום מים שהחלטנו לא לעבור אותו בסוף, וויתרנו על הנקודה, המשכנו לנקודה הבאה, שאין סיכוי בעולם שאני יודע להגות אותה, אבל זה אמור להיות אחת מנקודות השיא של הטיול הזה, ועכשיו אנחנו בדרך לשם, שאני לוקחת את אורי ואני לוקח את כל הציוד צילום, וזהו, חנינו באיזשהו חור, אנחנו אומרים ללכת משהו כמו, לפי גוגל, משהו 6 דקות, יכול להיות שזה ייקח קצת יותר, כי אנחנו הולכים בקצב איטי. וכי יש לנו דובי על הגב. וכי יש לנו את אורי על הגב, ושני. מעניין איך יהיה שם. זו נקודה שרציתי לבקר בה בפעמים הקודמות, אבל זה לא יסתדר. עכשיו אנחנו מקווים שהכל יסתדר, ואני מממבל, ואני אוכל את הראש. בינתיים אני אסגור, ונראה מה יהיה כשנגיע. Hi, are we going in the right direction? אוקיי, cool, thanks. אז אנחנו בכיוון. יופי. טוב, יאללה, מעניין איך יהיה. שון, מה קורה? לא דוביין. יופי. איך אורי, אגב? לא יודע, תגיד לי אתה. איך אורי? איך אורי? צ'וצ'ו? איך אתה? חייך. חייך זה טוב. אוקיי. אורי בסדר. יופי. סבבה, טוב. נדבר כשנגיע. אוקיי, טוב, זה נראה שאנחנו מגיעים. אני כבר רואה איזה מישהו יורים רחפן למעלה. הנה, אוקיי, הנה כמה מפלים. טוב, זה יפה. טוב, זה יפה. טוב, שני, זה נראה לי בומבה. טוב, אז אנחנו רואים את הקניון נפתח, ויש כמה מפלים מהצד שזורמים פנימה. איזה יופי. וואו. הנה עוד מפלים. וואו. איזה צמרמורת. וואו. ועוד מפלים שם נפתחים ברחוק. איזה יופי. וואו, איזה מאיפה מגיעים כל המים? וואו. כמה מפלים. שואו. זה כל כך יפה. וואו, זה כל כך יפה. וואו. אני סופר פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. אולי כמעט 20 מפלים, ובטח אני לא סופר את הכל. וואו. תראי מה זה, שני. וואו. אז האמת היא שיש הרבה יותר מ-20 מפלים. לפי גוגל יש מעל 50 מפלים, ולפי צילומי הרחפן אפשר לראות שיש אפילו יותר. וואו, אנחנו בדרך חזרה, שאני תפסה קצת מרחק קדימה עם אורי. אני נשארתי לצלם. וואו, מקום יפה. עכשיו, הקטע בתמונות בגוגל או באינסטגרם, המים בתוך הקניון הם בגוון כחול, ממש כחול. אז יכול להיות שיש תזמונים יותר מוצלחים לבוא לפה. מה שקורה זה שמי גשמים לפעמים מלווים בבוץ. אחד המפלים הגדולים שם בתוך הקניון הזה, בתוך הוואדי הזה, הביא מים אחורים, מים אפורים כאלה, זה צבעת המים הכחולים. העלים אותם יותר נכון, אז המים היו בצבע טיפה אפור, זה מהמם, בלי שום קשר זה מהמם, יש שם איזה, רק איפה שאנחנו עמדנו, אנחנו ראינו 20 וקצת מפלים, בהמשך יש עוד מלא, פשוט מקום מטריף, כי היה שווה את כל המאמץ להגיע, הנסיעה ארוכה, שעה ומשהו להגיע לחנייה, או עוד איזה 10 דקות הליכה שזה בקטנה, אבל ממש שווה את זה. שעה עכשיו 4, אז יש מצב ששני תגיד לי לקפל את היום. השם של המקום אגב מתרגם לעמק הדמעות, פשוט כנראה בגלל כל המפלים שזורמים פנימה. בכל מקרה, קניון הזה שאין לי סיכוי להגות את השם שלו נכון, היה מרהיב, מטורף, באמת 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 מיוחד. זהו, וואו, מקום מדהים, אחלה דרך לסיים את היום. איזה כיף שהיינו פה. טוב, אני חייב לספר איזה משהו. הגענו לבקתה שבה אנחנו לנים הלילה, לא איזה בקתה מפוארת, לא, באמת משהו מאוד מאוד צנוע. נתקענו קצת מבחינת
מבחינת המיקום והמקומות שיש פנויים להזמנה. בסוף נאלצנו לקחת איזושהי בקתה עם שירותים משותפים. לא חשוב, אמרנו לילה אחד נתקלב. אנחנו מגיעים למקום, שני ואורי ניגשים לקבלה, הגברת בקבלה רואה את אורי, היא אומרת, את יודעת שאת ישנה בבקתה שהיא מאוד מאוד קטנה? אז שני אומרת לה, כן, אני יודעת, לא, זה מה שיצא. מיד שהדרגה אותנו לבקתה גדולה יותר, מרווחת, הכל פרטי, וזהו, וגם במקרה אנחנו בדיוק על גדות נהר שקט ורגוע, אז יופי של סיומת לסוף היום. את היום השלישי נפתח עם אחד המפלים המפורסמים והמרשימים ביותר באיסלנד. טוב, בוקר טוב וחורפי קצת. אנחנו מתחילים את היום השלישי שלנו, והנקודה הראשונה שלנו היום זה איזשהו מפל שנורא קשה להגות את השם שלו. סליאנדלפוס, משהו כזה. אבל זה מפל עצום כשבאים לבקר אותו נכנסים מאחורי המים, ומאוד רטוב ומאוד קר שם, אז אנחנו עדיין לא יודעים אם אורי, אם אנחנו נכניס את אורי או שאני אכנס לבד, ובגלל הבוקר החורפי והקור והמים שיש במפל, אז אני מפריד את הצילום מהביקור עצמו במפל, אז אני מצלם עכשיו, ואנחנו תכף ניכנס לבקר את המפל, בטח עם הטלפון רק. וזהו, אמור להיות רטוב, קר ויפה. אז בואו נראה מה יהיה. מקווה שיעבור לא קר מדי, ויאללה, נתחיל את היום. הנה, הרוח התחילה לעבוד. המפל מתנסה לגובה של כ-60 מטרים, ומהנהר ניזונים מקרחון הממוקם על הר הגעש האיסלנדי, שהתפרץ ב-2010 וגרם לסגירת שמי אירופה לטיסות. טוב, אז החלטנו בסוף ששנינו הולכים. אורי, חוץ מפה לנשום ועיניים לראות, סגור לחלוטין. זהו, שיהיה בהצלחה, יהיה רטוב. יאללה, ניכנס. יש רגעים שפשוט חוזרים לאחור. רטוב פה, אבל איזה מקום יפה, איזה מקום יפה. סיימנו, רטוב, שנינו רטובים. אורי רטוב? אורי לא רטוב, אורי מוגן. מלא צלמים, מלא צלמים, מלא, וגם תפסנו קשת. אנחנו ממשיכים למקום הבא, שהוא סקוגאפוס. הגענו לסקוגאפוס. חשבנו שאורי בהתחלה יאכל באוטו וישאר שם ביחד עם שני, אבל השמיים התבהרו ממש מהר ביום מאוד מאוד חורפי, אז יש לנו קצת מזל סוף סוף. אז אנחנו בדרך למפל, אחד המפלים האיקונים באיסלנד, המשחקי הכס צילמו פה. זהו, מפל ממש יפה, ממש עוצמתי. מחר אנחנו אמורים לעשות טרק שמתחיל מפה, אבל הכל כתלות במזג אוויר, שאנחנו מקווים שיעיר לנו פנים, אבל את זה נראה כבר מחר. היום רק באנו לבקר את המפל. הנה המפל מתחיל להיפתח לנו. כמות מים שאפה כאילו רק מהנפילה של המים לא מאפשרת באמת להתקרב למפל עד הסוף. אבל וואו, איזה יפה זה.
טוב, שוב הגשם תפס אותנו, אז התקפלנו מהר. אני לקחה את אורי, אבל הוא לא מתלונן, הוא כאילו אפילו נהנה. זהו, התקרבנו קצת למפל. עוצמה שפשוט אי אפשר להסביר. אני מת על הדברים האלה. זהו, אנחנו ניכנס לאוטו, תכף נלך לאכול צהריים. הנקודה הבאה שלנו היא החוף השחור, אבל היום לא כל כך הולך להיט עם מזג האוויר, אז נראה כבר מה נעשה. אבל זהו, אני מקווה שניפגש בחוף השחור. טוב, הגענו לחוף השחור. כל פעם שאנחנו מגיעים לנקודה, אז אורי באוטו, או ישן או אוכל, כרגע הוא ישן. ואז שני שלחה אותי לעשות את הצילומים והשטויות שלי. השם של החוף, רייניס פיארה. שפה קשה, האיסלנדית שפה קשה. גם פה אני חושב צילמו במשחקי הכס. בואו נראה מבחינת כמות תיירים, נראה שעמוס, אבל לא מדי ביחס למקום הזה. הנה אנחנו מגיעים. וואו, איזה יופי. אני רואה אנשים קרובים לים באופן מסוכן. יש פה גלים, באנגלית קוראים להם סניקר וייבס. חמקניים כאלה שמגיעים, לא רואים אותם באים, הם פשוט מגיעים ועולים מאוד מאוד גבוה בחוף, וכשהם חוזרים חזרה על הים יש להם סחף מאוד מאוד חזק. אנשים מתים פה מהגלים האלה, אז אני רואה פה אנשים שקרובים לחוף קרובים למים באופן ממש מסוכן. בסדר, אנחנו לא נעשה את הטעות הזאת, בוא נלך לחוף, נצלם קצת. חוף שחור, איזה מגניב. רייניספירה הוא כנראה החוף השחור המפורסם ביותר באיסלנד. למרות חופים שחורים רבים אחרים, כשאומרים החוף השחור, מתכוונים למיקום זה. חוף זה הוא גם בין המסוכנים ביותר באיסלנד. מספר תיירים לא מבוטל נהרגו בעקבות הגלים הקטלניים, אשר סוחפים איתם לים את כל מה שנקרא בדרכם. צ'ו-צ'ו! היום הרביעי הוקדש לטרק מפלים שיצא מסקוגפוס, אותו ביקרנו ביום הקודם. בכישרון יוצא דופן ובטמטום מוחלט, כל הצילום מוקלט ללא המיקרופון, ולכן אלווה את הצילומים בקריינות בלבד. טרק המפלים הינו חלק מטרק גדול יותר באורך של כ-25 קילומטרים. החלק היחסי של טרק המפלים הוא בערך 8 קילומטרים. אנחנו לא נבצע את כולו, אלא נלך עד שימאס לנו, ואז נחזור חזרה לכיוון סקוגפוס. בסך הכל ישנם כ-28 מפלים לאורך המסלול, מה שאומר שבממוצע נפגוש מפל בכל 300 מטרים. המסלול לא קשה במיוחד, הליכה מאוד נוחה גם למי שאינו מטיב לכת. אחלה שני. מצילום הרחפן אפשר לראות את המרחק בין המפלים. איזה כיף.
כעבור שעתיים ומשהו של הליכה, הגענו אל המפל האחרון שלנו להיום, והוא היה מרשים בטירוף. הדרך חזרה אפשרה לנו לצפות שוב במפלים שעברנו לכל אורך המסלול. סך הכל ראינו 10 מפלים. בוקר טוב, יום 5, אנחנו בקניון, כאילו כשאני אומר קניון אני מתכוון כאילו... שופינג. לא שופינג, ההפך משופינג. זרה. לא זרה. איך אומרים בעברית קניון? קניון. אני פעם קראתי ספר ראשון נראה לי שקראתי, וחצי ספר הייתי בטוחה שהילדה הולכת לקניון. ואז הסתבר שהיא הולכת לקניון בטבע. רק באמצע הספר הבנתי את זה. בסדר, אז הכוונה היא קניון בטבע, עם שם נורא מסובך באיסלנדית, אבל מאוד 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 יפה. זאת פעם שלישית שלנו פה, פעם ראשונה שם מזג אוויר. בלי רוח מטורפת. בלי רוח, בלי גשם. אז יש לנו איזו הליכה קצרה, איזה 400-500 מטר, עם עלייה קטנטונת, ונגיע למצפה או למצפים, ונצלם ונהנה מהטבע. הנה אנחנו לפני המצפה הראשון. איזה יופי. אוף. וואלה, זה מטורף לגמרי. שם. טוב, הנה, הגענו לתצפית האחרונה, והכי מרשימה גם, מה שאני זוכר, אבל הם מסתכלים על אורי. וואו, איזה יופי. איזה יופי. יא אללה. איזה יופי, הצבע הטורקיז של המים, יא אללה, איזה יופי. מדהים. פיאד רגליופור, פלא טבע מדהים ביופיו שקשה להישאר אדיש אליו. נסיגת קרחונים וחציבת מים בסלע יצרו את המקום המשגע הזה. יאללה, אנחנו מתקפלים מהמקום המופלא הזה, כמו סצנה מסרט.
התלבטנו אם בכלל לעבור פה שוב, אבל אני ממש שמח שעשינו את זה. ויאללה, אנחנו ממשיכים. טוב, עצרנו בעוד איזשהו מפל קטנטן וחמוד בטיול הראשון שלנו לאיסלנד. עצרנו פה, שני ואני, וממש אהבנו את המקום, אז אנחנו חוזרים עכשיו. יש מלא מפלים כאלה על הדרך, ולאסוף תמונות ורגעים, ופשוט ליהנות מהטבע. אז זה אחד מהמקומות האלה, וזהו, נצלם קצת. בטיול הראשון לאיסלנד, שאני ואני מצאנו את המקום הזה ממש בטעות, ומאז הוא נשאר אצלנו בלב. לחזור לשם ביחד עם הורי שלנו היה מרגש מאוד עבורנו. טוב, עצרנו באיזשהו מפל על הדרך, לא מפל מיוחד מאוד, אבל פשוט שאני ואני הצטלמנו בו גם בטיול הראשון, גם בטיול השני, אז עצרנו להצטלם בו גם בטיול השלישי. יאללה, מסיימים יום חמישי. מחר אני מקווה שמזג האוויר ימשיך להיות חיובי וטוב, כי יש לנו יום, לפי התוכניות לפחות, מאוד מעניין ומאוד יפה. אני מקווה שהכל יסתדר. נסיים את היום, נלך לאכול משהו. עד עכשיו פשוט טיול נהדר, וזהו, נתראה מחר. עידן, קח את המצלמה שלך ותניח אותה שתצלם כל הזמן. הזוהר הצפוני, מופע אורות טבעי בשמי הלילה. האור נוצר כתוצאה מהתנגשות חלקיקים טעונים מהשמש באטמוספירת כדור הארץ. בגלל השדה המגנטי, התופעה מתרחשת בקרבה לכתבים. רגע, שיננתי את השם, מוגלגליוקפור. מולגליוקפור, משהו כזה. מולגליופור, או מוגלגליופורדור. טוב, זה שובר שיניים. בוקר טוב, אנחנו ביום 6, ואנחנו כרגע בצהריים.
מתחילים הליכה לאיזשהו קניון מרהיב מול הגליופור. אמור להיות שעה, לא שעה חזור, אבל יכול להיות שלנו ייקח קצת יותר. אורי איתי, ויאללה, שיהיה בכיף. You're a real man, taking your son home. Yeah. רגע. מול הגליופור. אוקיי, אז אנחנו בדרך למול הגליופור. עברנו בערך כמעט קילומטר, רבע מסלול. בינתיים נראה בסדר, ראינו עוד כמה חבר'ה שעשו את המסלול ביחד עם התינוק שלהם. זהו, יפה פה בצורה קיצונית. יש לנו מצד ימין שלנו, בדרך בהלוך, יש קרחון לבן ענק. יש כמה לגונות קרחונים שנוצרו מההפשרה של המים. אנחנו אמורים לראות חלק מהלגונות בהמשך. וזהו. מזג אוויר אחלה, משהו כמו 9 מעלות, גם הרוח שהייתה הפסיקה, אז בינתיים הכל פיקס. ריקי, נרדם. ריקי ישן, בזהירות, שלא יתעורר. נראה לי שאנחנו לפני התצפית הראשונה, אני לא בטוח, אבל נראה לי. אני חושב את זה כי בדיוק נפתח בפנינו מפל, אז נמשיך את העלייה, שהיא בסדר בגדול, היא לא כל כך פשוטה עם המשקל. אם מטיילים לבד זה לא אמור להיות יותר מ10 דקות מאמץ. זהו, אבל הקניון מתחיל להיפתח, ויפה, זה נראה יפה בטירוף, זה נראה כמו פארק היורה. תכף נגיע למעלה ונראה. So once you go up past his, it's like that point that sticks right at the very top there. Great. Yeah, good luck with it. Thank you, appreciate it. אוקיי, הנה. וואו. תראי את כל הקניון. לא, זה יפה. יש קצת רוח כרגע, אז אני מקווה שיהיה לי תנאים להטיס את הרחפן. אבל זה יפה. וואו. מדהים. כמו מעולם אחר. וואו. איזה יופי. וואו. פעם פנינה נסתרת שמוכרת למקומיים בלבד, והיום פנינה מוכרת שנחשפה לעולם בעקבות הרשתות החברתיות. הקניון המרהיב הזה נראה כאילו לקוח מעולם אחר. טוב, ירדנו מהתצפית, לא המשכנו לתצפית השנייה והשלישית. נהייתה רוח ונהיה קר והחלטנו לוותר, אבל התצפית הייתה, המקום שהיינו בו היה מטורף. הדבר היחיד שעולה לי לראש שמזכיר את זה זה פארק היורה. זהו, אנחנו נחזור לאוטו עכשיו. אורי אצל שני, נראה לי נלך לאכול משהו חם ומנחם. אבל יופי שמסלול, ממש נהנינו.
אוקיי, טוב, הגענו ללגונת הקרחונים, שזה מקום יפהפה. אנחנו מתקרבים עכשיו ללגונה, אני רואה שהיא עברה קצת שיפוצים מאז הפעם האחרונה שהיינו פה. יש פה שולחנות לשבת ותזכורות שאסור להעיף רחפן, כמובן. איזה יופי של מקום, זה פשוט מקום יפהפה, פשוט להסתכל וליהנות מהטבע. למה זה קורה? התחממות גלובלית, המסת קרחונים, אבל זה יפה, זה פשוט מקום מאוד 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 יפה. שום ביקור באיסלנד לא שווה ללא ביקור במקום הזה. מקום יפהפה, ולא לחינם הוא מלא בתיירים בכל ימות השנה. דרך יפהפייה להראות תהליך כואב של היעלמות הקרחונים. ואם יהיה לכם קצת מזל, תוכלו לצפות בכלבי ים נחים להם על הקרחונים בלגונה. אוקיי, בואו נראה אם אני מצליח. טוב, אז אורי איתי, ואנחנו הגענו עכשיו לדיימונד ביץ', חוף היהלומים. מה שקורה, שכל הקרחונים שראינו מקודם, בלגונת הקרחונים, עוברים דרך איזשהו מעבר, נחל, לא יודע איך לקרוא לזה, מעבר מאוד קצר של מים, לאוקיינוס. כן, זה לא ים, זה אוקיינוס. והקרחונים פשוט מתנפצים על החוף, ואנחנו פשוט מקבלים קרחונים בכל מיני תצורות. זה ממש יפה, אפשר לעשות מלא תמונות מגניבות, וצלמים באים לפה, וזה פשוט כיף. זהו. הופ, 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 הופ. עברנו לצד שני, החלפנו יד. זהו, אז נהיה פה כמה דקות ונהנה מהיופי ונצלם. ואורי לא רואה כלום. נסדר לו כובע. ועכשיו אורי רואה הכל. צ'ו. יופי. יאללה, אז בוא נהנה. זה קר. קר? קר. קר. טוב, 7 בערב עכשיו, אנחנו מסיימים את היום. יום נהדר, מקומות ממש יפים. 6 ימים בתוך הטיול. עד עכשיו, טפו, גם מזג האוויר עזר לנו. ואורי כמובן שזורם איתנו ונהנה בדרך שלו. זהו, אז נסיים את היום ונמשיך מחר. אוריקי, שלום. בוקר טוב, צהריים טובים כבר אצלנו, אנחנו ביום השביעי. אין לנו יותר מדי תכנונים להיום. מה שתכננו זה לבקר בעוד כמה לגונות פחות מתוירות, לגונות קרחונים פחות מתוירות. היום האחרון שלנו בדרום איסלנד. מזג האוויר מתחיל להשתנות, רוחות חזקות נושבות ללא הפסקה. רצינו לבקר במספר לגונות קרחונים, אך ברובה נדרשת הליכה של כמה דקות. משימה שהפכה מורכבת עם הרוחות. ניצלנו הפוגות קצרות ברוח כדי להרים רחפן ולצלם את התמונות הנהדרות הללו.
מרכזי שלא מצליח לעבור בצילומים זה הגודל העצום של הקרחון. וכמובן לא יכולתי לוותר על ביקור נוסף בלגונת הקרחונים המרכזית. אין לנו יותר מדי תכנונים להיום. מה שתכננו זה לבקר בעוד כמה לגונות פחות מתוירות, לגונות קרחונים פחות מתוירות. זה היה התכנון לפחות. מה שלא היה בתכנון זה הרוחות, ויש היום רוחות מאוד מאוד חזקות. אני לא יודע אם שומעים אותי אפילו. אורי ושני כרגע נשארו באוטו. אני הלכתי ללגונת קרחונים משנית נקרא לזה, פיאל סרלון, משהו כזה. אני בטח לא הוגה את זה נכון. לגונה בעיניי הכי יפה. מה שרואים ממול זה באמת קרחון ענק, לבן ויפה. זה אותו קרחון אגב שמרכיב גם את לגונת הקרחונים המתוירת, אבל הלגונה הזאת יותר יפה. נהיה פה כמה דקות, נראה מה מצב הרוח, ואז נראה אם נביא את אורי ושני לפה. בינתיים אני אצלם, וזהו בינתיים. אם בא לכם לגונת קרחונים נהדרת עם מעט תיירים, זה המקום. מטורף לגמרי. מטורף. סיימנו את החלק של דרום איסלנד בטיול שלנו. מכאן נמשיך לצפון דרך הפיורדים המזרחיים. יש לנו עוד הרבה מקומות מדהימים לבקר בהם.